בסך הכל גורשו לאושוויץ מעל אלף גברים, נשים וילדים מיוון. עם הגעה למחנה נשלחו לתאי הגזים אלף בני אדם, ביניהם מעל אלף ילדים מתחת לגיל 16. את הסלקציה עברו כ 12 אלף גברים ונשים, מתוכם 8,000 גברים שנכנסו למחנה הגברים ו-4,700 נשים. התנסותם של יהודי יוון באושוויץ הייתה ייחודית והיא תועדה הן בעדויות והן בזיכרונות הניצולים כמו גם בעדויות של אסירים יהודים ולא יהודים שבאו איתם במגע. יהודי יוון שמגיעים מארץ ים תיכונית הגיעו בעצם לאושוויץ בירקנאו שתנאי מזג האוויר בו הם קיצוניים, תנאי מזג האוויר בחורף הם קשים ביותר, אנחנו מדברים על אזור שתנאי מזג האוויר בו נעים בין מינוס 10 לעתים למינוס 25 עד מינוס 30. גם הקיץ כמובן הוא קשה ביותר, אנחנו מדברים על אזור שהוא אזור של ביצות, את המים במחנה אסור לשתות, יש בהם טיפוס. אנחנו מדברים על יהודי יוון שמגיעים אחד ממדינה כמובן, ים תיכונית, מזג האוויר בה הוא חם, ושתיים זה אנשים... שרגילים במובנים רבים גם חלק מהתרבות שלהם היא תרבות של שתייה. זה אנשים ששותים מים באופן אה, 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 שוטף ורציף. יהודי יוון לא דיברו לא גרמנית ולא יידיש, הם דיברו יוונית אה, אה, ובעיקר לדינו, שפה שלא דוברה במחנה. הפקודות במחנה ניתנו כמובן בגרמנית, אי הבנת הפקודות כרוכה הייתה כמובן. בעונשים חמורים על ידי הגרמנים. לא רק זה, הגרמנים, אחד הביטויים שנכנסו ממש אל שימוש עם הגעתם של יהודי יוון באביב 1943 לאושוויץ הייתה דולמאסטר. דולמאסטר פירוש המילה בגרמנית הוא מתורגמן. הפירוש המילה, הכוונה, הציניות של השימוש היה שבעצם אנשים, או במקרה שלנו בעיקר, במקרה הזה אסירים יוונים, שלא הבינו את השפה, למעשה הוכו עד אשר הם יכלו להבין, כן, את הפקודות. קשיי התקשורת של האסירים היוונים, אם האסירים האחרים היו קשים מאוד, וזה בא כמובן לידי ביטוי במערכות היחסים בין האסירים שהפכו במובנים מסוימים, מורכבות יותר. אנחנו גם יכולים לראות בהקשר הזה שיש יותר קשרים, למשל, בין אסירים יהודים יוצאי יוון לבין אסירים אה, יהודים אה, צרפתים או איטלקים. אחד הדברים הייחודיים ליהודי יוון באושוויץ בירקנאו, ומש, והוא משותף לגברים ולנשים, כאחד, הייתה עשירה. יהודי יוון, שבמובנים רבים באים חלקם מתרבות, שבמקביל כמובן לתרבות האוריינית הגבוהה שלה והכתובה שלה, יש גם תרבות של שירה בעל פה, של היסטוריה בעל פה, ובכלל תרבות ששרה, של, של מזמורים. אנחנו יכולים לראות כיצד באמצעות השירה יהודי יוון עושים מספר דברים. אחד, ישנה תקשורת מרתקת שבעצם נעשית באמצעות השירה. רבים מהגברים היוונים הוצבו בכפייה כמובן, כמו שאר האנשים שעבדו בפלוגת העבודה הזאת, לעבוד בזונדר קומנדו. אנשי הזונדר קומנדו שהיו מבודדים באופן מוחלט משאר אסירי המחנה, תקשרו פעמים רבות עם נשים יווניות שעבדו בקנדה קומנדו, שהיא אחת מפלוגות העבודה שהייתה קרובה במיקום שלה לתאי הגזים באמצעות שירה. ולא פעם דרכן, כמובן, למחתרת היהודית ולמחתרת הבינלאומית שעובדת במחנה. ואז הם שרים שירים בלדינו, שבמסגרת השירים הם כמובן מחליפים את המילים ובעצם מספרים או מתארים מה קורה במסגרת עבודת הזונדר קומנדו. גברים ונשים יוונים שיוצאים לעבודה לא פעם שרים בדרך לעבודה. הגרמנים מעודדים את השירה הזאת ויש לא מעט עדויות איך הם מחליפים את המילים באותם שירים ולמעשה או מקללים את הגרמנים בשירים האלה, או מחליפים הודעות וידיעות, או מספרים אחד לשני למשל על קרובים שנמצאים בחיים, במחנה כזה או אחר, בתת מחנה כזה או אחר בתוך המחנה. השירה הופכת לכלי, במובנים רבים, לכלי של כוח, לכלי של תקשורת, ולכלי שיש פה, הייתי אומרת, המון פעמים סוג של מזור. וסוג של גם סוג של עמידה רוחנית במובן של מנסים לשבור אותנו, לוקחים לנו את הכל, יש דברים שלא ניתן לקחת מאיתנו. עם זאת, וזה חשוב להגיד, נחשבו יהודי יוון כמקימי מערכי הישרדות סולידריים יותר מאסירים אחרים, הם נטו לדבוק יחד בקבוצות בהן דיברו את שפתם, ובמסגרתן הרגישו מעט פחות חשופים. לכאוס שהקיף אותם, לחוסר ההבנה וחוסר האוריינטציה שסובבו אותם. החוסן הגופני שלהם במובנים רבים מוצא גם הוא, מעורר גם הוא עניין וגם עליו מדברים. ציינתי שאסירים יוונים רבים היו בזונדר קומנדו. חשוב לציין בהקשר הזה שהם כמובן גם חלק מהמרד. של הזונדר קומנדו, המרד המזוין היחיד שהיה באושוויץ קורה בשבעה באוקטובר 1944, במסגרתו אנשי הזונדר קומנדו מפוצצים ומוציאים מכלל שימוש את קרמטוריום מספר 4, מוציאים, פוגעים מאוד בקרמטוריום מספר 3, מצליחים להרוג מספר אנשי אס אס, וכמה מאות מאנשי הזונדר קומנדו מצליחים לברוח מהמחנה. רובם נתפסים ומוחזרים למחנה ומוציאים להורג. ישנם מעט ניצולים מאנשי מרד הזונדר קומנדו שמרדו וניצלו, חלקם הם יוונים. יהודיות יווניות רבות אולצו לעבור את מה שכונה ניסויים רפואיים בעיקור, שבוצעו בבלוק 10. מרכז הניסויים החשוב ביותר באושוויץ היה בלוק 10, אף שהיה במחנה הגברים, שוכנו בבלוק אסירות יהודיות. כדי למנוע כל קשר עם העולם החיצון, היו חלונותיו של בלוק עשר סגורים או חסומים תמיד, ותרוסיהם מוגפים. בלוק עשר חולק לאזורי מחקר נפרדים, אזור המעקרים של דוקטור קאר קלאוברג ודוקטור אדוארד וירץ ואחיו הלמוט, ואזור מיוחד למחקרי הסניף המקומי של המוסד להיגיינה גזעית. של לשכת בריאות ציבורית של האס אס, שהיו לו סניפים בכמה מחנות. בדצמבר 1942 קבע קלאוברג את זירת פעולתו בבירקנאו, ובאפריל 1943, בשיא גירוש יהודי יוון למחנה, עבר לבלוק 10. מסיבה זו, יהודיות יווניות רבות נכלאו בבלוק ועברו נישואים רפואיים נפשעים. רבות מהן מתו בשל הנישואים, רובן המכריע של השורדות לא יכלו להביא ילדים לעולם. חוץ משלוש נשים, שלוש נשים יווניות, שלוש הנשים האלה יכולות או מצליחות להביא ילדים אחרי השואה. תודות לרופא יהודי בשם דוקטור מקסימיליאן סמואל, דוקטור סמואל מחבל בנישואי העיקור, הוא משלם על כך בחייו, רופא פולני בשם דוקטור דרינג. שמקנא בדוקטור סמואל לאורך כל התקופה שם, מגלה שבעצם דוקטור סמואל מבצע ניתוחי עיקור חלקיים, הוא מלשין על זה לדוקטור מנגלד והוא מוציא את דוקטור סמואל A. להורג.